אני לא מוצא את המדחום, איך הוא חם? מה זה, הוא לוהט? טוב, אתה נשאר היום בבית. לא, אבא, אני לא יכול, נו, למה? כי אתה חולה, חמוד. אבא, שמבחן בתנ"ך היום, המורה תהרוג אותי. אז תגיד לה שזאת החלטה שלי שתהרוג אותי. ככתוב, פיקוח נפש דוחה מבחן. טוב, תישאר פה, אנחנו נראה איך אתה תרגיש בערב. כן, אני אכין לך תה, טוב? טוב. מסכן. מסכן. הלו. כן, אחי. אני בבית, אתה בא? תשמע, אני בא... אבל עכשיו אני מרגיש הרבה יותר טוב. יש לי פרץ אנרגיה כזה, אני ממש בריא, אז... טוב, אז אנחנו נתראה בבית ספר. חשמל, מים, ארנונה, טלפון, ביטוח לרכב, טסט לאוטו, איזה יופי. וגולת הכותרת, הזמנה לחתונה של בדודה שלי קרן, שרק להזכירך, היא באה אלינו לבד והביאה 800 שקל. מה זה? אין שום דבר אופטימי בכל הערימה הזאת? למה לא? הנה, שווארמה בודרום. פתחו סניף במרכז המסחרי. מה אופטימי בזה? זה בטוח להוריד את כמות החתולים באזור. בבקשה. הזמנה ליום הורים. של מי? של הילדים שלך. כולם באותו יום? נתפצל, אני אלך עם יאלי, ואתה תיקח את דניאל ועומרי. למה את תלכי עם יאלי? הבטחתי לה. וואלה יופי, עשית לי מחטף, מה? לא, אין בעיה, את תלכי עם יאלי, תשמעי רק מחמאות, אחרי דקה וחצי תהיי בחוץ, ואני אריב עם כל המורים עד 12 בלילה, נכון? אתה אמרת שאתה רוצה להיות מעורב יותר בלימודים של הילדים, לא? יאלי צריך ללכת איתי. למה? כי הילד הקטן הולך עם האבא, ככה נהוג. אז בעדה שלי נהוג שהילד הקטן הולך עם האמא. מה את אומרת? ודניאל ועומרי מאוד ייעלבו אם אתה לא תרצה לקחת אותם, זה הכל. הם לא ייעלבו אם את לא תספרי להם את זה. בסדר. אתה יודעת מה? בואי נשאל את יאלי. בואי נשאל את יאלי עם מי הוא רוצה ללכת, עם אבא או עם אמא. ומי אתה השתגעת? מה זה בחירתה של סופי? ילד בן 9 לא יכול לקבל החלטות כאלה. זה צריכה להיות החלטה של ההורים, וזה מה שהוחלט, ופה זה נגמר. אז אני מחליט. לא. נשים? מה? אתם יכולתם לבוא להגיד לנו את זה. אנחנו די גדולים, אתם פשוט פחדנים. בואו, שפנים! חומי, יאלי דיבר איתך על הפרויקט שהוא צריך להכין לבית ספר? אוי, לא. משפט שמתחיל ביאלי, פרויקט ובית ספר, כבר עושה לי לא טוב. הוא צריך לקחת איזה סיפור מקראי ולבנות לו דגם. נו, אז תשלחי אותו עם נורה שרופה, תגידי לו שזה מכת חושך. די, נו, חומי, תהיה רציני, הוא ממש צריך לבנות את זה. מכוונת שאנחנו ממש צריכים לבנות את זה. נוח. מה הוא בחר? עוד לא החליט. הנה, בבקשה. שימי לב. תיבת נוח של פליימוביל ועוד במבצע. די. איך סגרתי לנו את הפינה הזאת? גדול. יאלי! יאלי, בוא רגע! היי, מה בסוף החלטת לגבי הסיפור המקראי? כן, אז חשבתי לבנות עץ דעת כזה עם תפוחים אדומים והנחש כרוך על הגזע. זה צפוי, זה צפוי. מה זה, חצי כיתה תבנה נחש כרוך על הגזע? כן, אבל תכננתי שאתה ואמא תהיו אדם וחווה ותסתובבו ערומים עם מלא תאנה בכיתה שלי. מקסים, אבל אני את תקופת עלי התאנה שלי סיימתי, אבל אולי אבא ירצה. זה נהדר, עם כל הרוח הזאת. שים לב, יאלוש, תיבת נוח של פליימוביל, דור 3.5, תאמין לי, עם תיבה כזאת, החיות התבאסו שהמבול נגמר. אבא, המורה אמרה שנכין לבד. בסדר, אז אנחנו נבנה לבד. אבא, להכין, לא לקנות. חוץ מזה, זה אמור להיות מחומרים אקולוגיים, מתכלים, ושאפשר למחזר אותם. הנה פלסטיק. הנה, תראה, תכננתי הכל. מה זה?
התיבה תהיה ממקלות ארטיק, החיות יהיו מפלסטלינה, ומהמבול והים יהיו קרטון כחול עם נצנצים. טוב, תשמע, מה דעתך שנעשה עץ הדעת? זה פתאום נראה לי רעיון בכלל לא רע. אבא, סיוון מטטוב עושה את עץ הדעת. חוץ מזה, אמרתי למורה שאני עושה כבר תיבת נוח. טוב, אז השנה נעשה את התיבה הזאת, ושנה הבאה אתה תבנה לך ממקלות של ארטיק ופלסטלינה ומה שאתה רוצה. אבא, שנה הבאה עושים דגם של סיפור ילדים, ואני עושה את הבית של פו הדוב. בסדר, אז בגלל המבול, פור הדוב עבר לגור בתיבה. מה? זה רעיון... אוי! פי, אבא, לא ידעתי שאתה כזה מוכשר. חכה, עוד לא ראית מה הוא עושה עם צבעי גואש. כן, באמת, עוד לא ראית מה אני עושה עם... הרפסודה, אז זאת אמורה להיות תיבת נוח? כן, אם נתפלל מספיק חזק. זוכר תחת. היי! עומריקי, אתה יכול לבוא ולעזור לנו אם זה כל כך מפריע לך. איפה יאלי? יצא לקושש מקלות. אני יצא לקושש איתו. עומרי, בוא הנה. טוב, חומי, מה אנחנו עושים? חסר לנו איזה 100 מקלות ארטיק. אני לא מצליח להרגיש את הפה. אוי, אפשר להבין של מי היה הרעיון עם האפן הזה לאכול ארטיקים בשביל המקלות? הוא של אבא. אמא הציעה את זה קודם. חבר'ה, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אני לא רוצה עוד אחד, לא רוצה. קח רמזור. כואבת לי הבטן, נו, אבא. הוא עושה לו את הלימון, זה טוב נגד בחילות. יאללה, חבר'ה, לא להישבר עכשיו, נשארו לנו עוד 73 מקלות כדי לבנות את הסיפון התחתון של התיבה. קדימה, נו, יאללה. למצוץ. וואו. אבא, מה? אני צריך שתחתום על זה. מה זה? מבחן באנגלית. נו באמת, אז לא יכולת לתת לי את זה אתמול? אמא כבר מחכה לך באוטו. מה אני אעשה? שכחתי. טוב, כמה קיבלת? 65. תן לי את זה. נו, תראה, 1000 עטים יש בבית, ודווקא שצריך עט, אז אין פה כלום, אני לא יכול לחתום, אני מצטער. מה זאת אומרת לא יכול לחתום? המורה אמרה, אתה לא חותם, היא לא מכניסה אותה לכיתה. בסדר, תכניס, לא תכניס. מה אתה רוצה שאני אעשה? תישאר בחוץ, שחק כדורגל. שנייה, רגע. הלו. מה זאת אומרת, קובי? מה זאת אומרת? טוב, רבע שעה אני בחנות. טוב, ביי. עומרי. טוב, תקשיב. מה? יש מצב שחמישי הבא, אני לא פה. איפה תהיה? נפל עליי איתי, קטי שאל, בכיתה של יאלי, כל פעם מגיע אבא אחר, מספר על העבודה שלו וזה, עכשיו כאילו הגיע תורי. אתה רואה פה תיק? אני רואה פה הזדמנות עסקית. איך הזדמנות? בואנה, 40 ילד, קח איתך קסדות, מגיני ברכיים, מרפקים, מחזירי אור, תדגים, התלהבו, תביא אותם לחנות. הבנת? מה, ככה? לעשות ביזנס על הגב של הילדים? לא נעים. מה לא נעים? ואם היית מוכר פלאפל, לא היית לוקח איתך כדורים ופיתות, זאת העבודה שלך, מה יש לך להתבייש? אתה יודע מה? אתה צודק. קדימה. אתה צודק 100%. הבעיה היא דיברתי עם המחנכת, היא אמרה שהתנסה למצוא אבא אחר. דבר איתה עכשיו, תגיד לה שאתה בא. אני מדבר איתה. בטח שאני מדבר איתה. מה זה? תמצא לי מישהו אחר? מדבר איתה, ועוד איך מדבר איתה. בעוז. תדאג. הלו, שלום, שרית? שלום לך. מדבר יאיר שלו, אבא של יאלי. זהו, אז בקשר ליום חמישי, אני... באמת? מה את אומרת? טוב. אוקיי, אז בפעם הבאה. כן. נו, מה היא אמרה? שהיא כבר סגרה עם רוני, אבא של גומה, הוא יחליף אותי. רוני מחנות המתנות היא פרוני? כן. בטח עכשיו הוא ייקח איתו עטים מדבקות ומחקים עם ריח ויחלק לילדים. ראית איך סידר לעצמו פרסומת? תחמן גדול. זה באמת, לעשות ככה ביזנס על הגב של ילדים, זה לא יפה. זה פשוט לא יפה. איזה אנשים, אין בושה. גועל נפש. אין בושה, רק כסף מעניין אותם. בדיוק, בגלל זה המדינה שלנו נראית ככה. אין לתאר. גועל נפש. אתה יודע מה זה משגע אותי. אני שואל 4 פעמים, לשלוח את הילד לגן. זה לא בעניין. בוא'נה, נזכרתי, מחר אני אבא שבת בגן של מתן. לא. כן! תעמיס לי ארגז מחזירי אור, גלגלי עזר ופעמונים. קדימה, זה. נו, חומי, מה הספקת עד עכשיו? כמו
שהבטחתי ליאלי. גמרתי את האריה ואת התנין, ועכשיו אני גומר את הג'ירפה. יפה, נו, איך יצא? מדהים, מדהים. ממש מדהים. מה תספקת? אני עשיתי כבר היפופוטם, צבי, ואני עכשיו באמצע הארנב. וואלה, ואיך יצא? מדהים, מדהים. יופי. תגיד, אתה מסתדר או שאתה רוצה שאני אוריד ממך את הצו? לא, זה בסדר, נתתי לקובי לעשות את כל הזוחלים. מה עם העכבר? את העכבר אני אספיק פה במשרד, ובבית נעשה ביחד את הכלב? אחלה. אוקיי. אני אחזור עליך. תיכנסי אליי למשרד. הרי אני אמרתי שבתור מנהל אני מאמין בלתת ביטוי עצמי לעובדים, נכון? אני אמרתי את זה. אני אמרתי או לא אמרתי? אמרת. אז זה דבר אחד לקשקש בטלפון בזמן העבודה, אבל לשחק בפלסטלינה בזמן שהבוס שלך נמצא בחדר לידך, זה פשוט שערוריה. הרי מה שאת עשית זה לא יפה וזה לא מקצועי. אם היית שואלת אותי, אם היית משתפת אותי, אז אני הייתי מראה לך את הספר הזה. אני מפסל בפלסטלינה מאז שאני ילד קטן. תראי, את העיניים זה מאוד פשוט. עושים כדורים קטנים כאלה, כאלה, צ'ופצ'יקים כאלה, קטנים. תנסי, תראי בספר. נו, תנסי. לא, תנסי, נו, מה יהיה עם הילד הזה? יאלי, למה אתה לא ישן? אין מספיק חיות בתיבה. אלוהים, יש את כל החיות החשובות, יאלי. אז למה אין דגים? 50% מכדור הארץ זה ים, ולכן 50% מהחיות זה דגים. חייבים להיות דגים בתיבה. דגים יודעים לשחות. דגים לא צריכים תיבה. אבל בתנ"ך כתוב כל החיות. אז תטבע את התנ"ך בבוקר. עכשיו אתה עולה בבקשה לישון. אז תתקשרו למורה שלי לתנ"ך ותשאלו אותה. יאלי, אני לא מתקשרת לאף אחד ב10 בלילה, ואתה עולה עכשיו למעלה והולך לישון. למורה שלך יש חיים אישיים. אף אחד לא מתקשר אליה בכאלה שעות. נקודה. הלו, המורה אריאלה? שלום לך. מי זה? מדבר יאיר, אבא של יאלי שלו, אני מצטער על השעה המאוחרת. זה בקשר לתיבת נוח. אמרתי ליאלי שאי אפשר להחליף, כי סיוון מטטוב עושה את עץ הדעת. לא, הוא לא מעוניין להחליף, פשוט מבחינת החיות, רגע, אני אקחי את אשתי. אריאלה? היי, זאת ענת. שוב, סליחה על ההפרעה. אריאלה, בתנ"ך כתוב שנוח העלה את כל החיות לתיבה. כן. אוקיי, עכשיו, השאלה היא, מה קורה עם הדגים? הרי זה ידוע שאם יש מבול הם לא טובים, נכון? הם יודעים לשחות. יאלי פשוט מאוד מאוד מעוניין להכניס דגים לתיבה. הוא מאוד מעוניין. והשאלה היא באמת, אם בתיבת נוח היו דגים, או שלא היו דגים. יש לי רעיון. אריאלה, אולי הם היו באקווריום. אבל לא היה אקווריום בתנ"ך. שקט, מפריע. אז תשימו 2 דגים, בסדר? אחלה, מעולה. 2 דגים נשים. בסדר גמור, אריאלה, יופי. ממש תודה, ושוב סליחה על ההפרעה, כמו ש... חלומות פז. בהחלט, גם לך. רגע, אריאלה. מה עם שרימפס, קלמרי, ביס, אויסטרים, אסקרגוע? זה בשביל, זה לא קשה ביחד. אריאלה, מה לגבי קצת שרימפס, קלמרי, סרטנים, פירות... הלו? שהוא מעצבן אותי ברמות. מי? הבן שלך, מי? יש לי 3, תבחרי. דניאל, כבר חודש ימים הוא יודע על עבודה בהיסטוריה שהוא צריך להגיש מחר, ורק עכשיו, 12 בלילה, הוא נזכר להתחיל להכין אותה. בסדר, שיקבל שלילי על העבודה הזאת, בעיה שלו. אני רוצה שתיגש אליו עכשיו ותדבר איתו, הוא צריך לקבל על זה בראש. לא הולך עכשיו לשום מקום, תעזבי אותי. צריך להכות בברזל כשהוא חם. אז תקי בו חם, תקי בו. אני לא מכה לך בכלום, לא יוצא מהמיטה הזאת, גם אם ייפלו פה טילים, לא יוצא. אבא, המחשב שלי נתקע, ואני לא יודע אם הוא שמר לי את העבודה. דניאל, אנחנו ישנים. אבא. תעשה קונטרול על דליט, סיים משימה,
ואז תפתח את הקובץ מחדש. זה לא עוזר, ניסיתי. כי אם היית עושה את העבודה הזאת ביום, כשאתה ערני, זה לא היה קורה. בדקת אם הוא שמר קובץ משוחזר על הדסקטופ? הוא לא שמר. טוב, אז תכבד את המחשב, תדליק אותו על סייפטי מוד. מה? הוא לא זיהה את הדיסק און-קי, אני אומר לך. הגיע הזמן שתיקח אחריות על החיים שלך, אתה מבין את זה, דניאל? אתה כבר חודש ימים יודע על העבודה הזאת, חודש! האמת, אם את צודקת, אם אתה היית נזכר יותר מוקדם, כל זה לא היה קורה, באמת. אנחנו עכשיו, תיתן לנו לישון בבקשה. אתם רציניים? כן. העבודה הזאת זה חצי מהציון של הבגרות שלי. אתם רוצים שאני אקשל ושלא יקבלו אותי לאוניברסיטה, שאני אמכור כוסברה בשוק הכרמל? זה מה שאתם רוצים? כן. מה? נו, זה העתיד שלו. מה אתה עושה? העתיד שלו. רוצה ממני. טוב, תקשיב לי, ותקשיב לי טוב. אנחנו עושים את זה בצ'יק צ'אק. אני פותח את הקובץ, אתה מדפיס את זה, ואנחנו הולכים לישון. קדימה. כן, אבא, נגמר הדיו במדפסת. אתה יכול ללכת להדפיס את זה לקובי? לך תמכור כוסברה. מה זה הבלגן הזה? אני קופצת לאוטו, אני חוזרת, אני לא רוצה לראות פה שום דבר מהשיעורי בית שלך. עומרי! כן. שלום. שלום. בבקשה, יושב. מבחינת הציונים חל שיפור עצום לעומת החצי הקודם. מתמטיקה 90, אנגלית 92, תנ"ך הייתה ירידה ל-85, אבל אני לא מודאגת, כי אני רואה שיש רצון אמיתי להשתפר. הבאה 85, היסטוריה 88. מה יש להגיד? הלוואי שכולם היו כמוהו. וואו. וואו, אני פשוט המום וגאה. בבית הוא לא מספר כלום, הוא פשוט בונקר. כל הכבוד. כן. כן. אין בעיה. באיזה הקשר? אוקיי. מה? תרגישי טוב, זהבית. אני מצטערת, פשוט אמא של זיו חולה. אז, עומרי שלו. איפה נתחיל? מתמטיקה 70, אנגלית 67, מורשת 68, מדעים 74. המורה למדעים הורידה לי 10 נקודות בגלל ששכחתי את המחברת. מה? נו באמת? להוריד לילד 10 נקודות רק בגלל שהוא שכח מחברת? הוא לא הביא אותה כל השנה. למה אתה אומר שכחתי? שכחתי אותה במלון באילת, שהיינו בסוכות. זה נופש מהעבודה של אשתי. איפה זה? פה? אוקיי. רוני עזריה נכנסה כבר? אני חושבת שלא. טוב, אז יאללה, שלך, שחק קצת בחוץ, אני אקרא לך כשיגיע תורנו, טוב? אוקיי. היי, ענת, אמא של יאלי. אורית, אמא שלי יוגבי. כן, אתם חדשים? כי לא ראיתי אתכם אף פעם. מתחילת שנה אנחנו פה. תגידו, ואתם מרוצים מהמחנכת החדשה? מי, כרמית? כרמית קוראים? שיהיה כרמית. לא, כי יש לי תחושה כזאת שמאז שהגיעה, הכיתה די בירידה. את יודעת, גם מבחינת משמעת וגם ברמה. יש איזו הידרדרות כזאת עם הטיפוס הקלאסי של מורה, אם את מבינה למה אני מתכוונת. למה את מתכוונת? הרבה מדברים עליה. שמה? שהיא כבר בוגרת, והיא לא נשואה, והיא עדיין מחכה להעביר על הסוס הלבן. אולי עוד לא מצאת הנפש התאומה שלה. חייך, היא בת 40. בגיל הזה גם הנפש של השרת זה טוב. מה את רוצה להזדקות על הביציות שלך? אורית, איזו הפתעה. כל טוב? הכל בסדר? הבאתך סנדוויצ'ים ופירות. מה הייתי עושה בלעדייך? איפה יוגבי? יוגבי, בוא לאמא. היי, פשפשון. אל תחכו לי, אני חוזרת היום מאוחר. יוגבי, תעזור לאמא להכין ארוחת ערב? טוב, חמוד? אנחנו הולכים. בוא, יוגבי. ביי. ביי. אמא של יאלי? אמא של יאלי? את יכולה להיכנס? כן. יאלי. הבה נקווה שבסמסטר הבא נראה שיפור. הווה באמת.
נגיל להבה. כי עם תעודה כזאת, המקום היחידי שיקבל אותו זה כלא רמלה. קדימה. יאיר, אתה יכול להישאר עוד דקה בבקשה? כן, כן, בטח. עומרי, תחכה לי ליד האוטו. יש כאן משהו מכולנו, מהמורים והתלמידים. יש כאן מצרכים, אוכל, דברים לבית. זאת לא תרומה גדולה, אבל זה בכל זאת משהו. למה את נותנת לי את זה? תראה, אין צורך להסתיר. המצב בבית ידוע לנו. עומרי החסיר הרבה מאוד ימים בלימודים, הוא גם מאחר מאוד בבוקר, ובהתחלה היה לו מאוד קשה להודות בזה. להודות במה? בזה שהוא מאחר לבית הספר, כי הוא צריך לעזור בפרנסת המשפחה. לעבוד מאוחר בלילות. אני מבין. סליחה שנייה, אני צריך לדבר איתו. לא, בבקשה ממך, הוא השביע אותי שאני לא אספר לכם שאני יודעת. תראה, יש כאן מצרכים לחודש שלם, באמת מכל טוב. בבקשה ממך. תשמעי, אני... חודש שלם, את אומרת? טוב, בלית ברירה אני אאלץ לקבל את זה. חבל שלא שמתם גם קצת פירות, ירקות. ענת מאוד אוהבת גויאבות. בפעם הבאה. יופי. בוקר טוב גם לך. מה זה? הכל בסדר? זה חלום שאני חלמתי, חומי. איזה סיוט. ההורים שלי בחיים לא יעברו לגור איתנו. אני בחיים לא אתן לזה לקרות. חומי, אני חלמתי שאני חוזרת לבית ספר, ושכחתי לסדר את המערכת. המורה מעמידה אותי לפני כל הכיתה וצורחת עליי, אבל צורחת עליי, אם את לא תביאי את ההורים שלך, אני אתן לך שלילי בתעודה. לא, עד עכשיו הקול שלה מנסר לי את המוח. יואו, איזה סיוט. ממש סיוט. חנונית. את רוצה אולי מים? לא. להירגע? לא. אמא? כן. אני צריך שתחתמי לי במחברת קשר. וואו, איזה דרך נהדרת לפתוח איתה את הבוקר. תן לי, אני אחתום לך. זה נורא. די. להורים של עומרי הגיע היום בלי מערכת ובלי שיעורי בית? תגיד, מה יהיה? עד איזה גיל אנחנו נצטרך כל פעם מחדש לחתום לך יפה שלי, בוא אליי, אני כל כך מבינה איך אתה מרגיש לעמוד שם לבד מול כל הכיתה ושהמורה הזאת צורחת עליך עם הקול המנסר הזה, מתוק שלי, די, אתה לא תהיה לבד. זה אין לתאר. בסדר, מתוק שלי, אני אוהבת אותך. יואו, אלוהים, אני הולכת למות. אני לא מאמינה, עומרי! כן. לא מאמינה, אני לא... אמרתי לך, אמא, במקרה של מבול אמיתי, הייתי טובעת בשנייה. למה עשית את זה? סקרנות מדעית, רציתי לראות אם היא טובעת. אמא, ראית את התיבת נוח שלי? יאלוש? זוכר שהבטחתי לך יום כיף? כן. אז היום אתה ואני הולכים לעשות אותו. אמא, היום אני צריך להגיש את התיבה. אז תגיש אותה בפעם אחרת, מה קרה? שום דבר לא בוער. אמא, למה דווקא היום? היום אין חופש. היום אתה ואני ביום כיף, ראש בראש, סרט, מסעדה, בילויים, בזבוזים, גלידה ובאולינג. באולינג? אני חולה על באולינג. אז יאללה, לך תתארגן. רק הגרביים שלי באמבטיה. יאללה, לא!